שלום, אני איתם מ-TMR גיימינג, והיום אנחנו עושים את הפרק השני של קריירה עם לברקוזן. נראה לי שאני אדלג על שתי משחקי המוקדמות העונה שיש לי נגד יובנטוס וקריסטל פלאס, ויעבור ישר לסופרקאפ הגרמני מול שטוטגארט. רק נראה כמה נגמר במשחקים שאנחנו מדלגים עליהם. ונגד קריסטל פלאס הפסדנו 2-1. אוי, הקבוצה שלי. אוקיי, נגד יובנטוס, יופי. לפחות מנצחים איזה 1-0. זאת גם התוצאה הכי טובה. בואו נתחיל את הסופרקאפ הגרמני נגד שטוטגארט. אני ממש אשמח שתנו לייק וסאב. אנחנו תקועים על 20 סאבים. למה אין אוהדים? אני מקווה שיש אוהדים במשחק, או שזה כמו משחקים בישראל. יופי, יש אוהדים. ועומד להתחיל המשחק מול שטוטגארט בסופרקאפ הגרמני. אוקיי, מתחיל המשחק. והוורץ עושה סיבוב על השחקן שלו. הוורץ לא. וגרימלדו מגביע. המאמן שלו, וירץ, יאללה וירץ. נו כבר, תפקיעו. פרימפונג, להגביע, יש, הוורץ, לא! איזה חצי מספרת מטורפת של הוורץ. אין צריך לשמור טוב על מילות. גרסיה. לא, דימור וצ'יצ'י. לא, יש! אוי לא. דימור וצ'יצ'י, יופי. והכדור הוורץ. יופי, תגביע. פרימפונג, לא. יופי, הכדור עדיין שלנו. והוורץ, תעבור אותו. אוקיי, הוא מסר לגרימלדו, זה גם טוב. גרסיה, תגביע. וגרסיה, פרימפונג. איך נגחת? אוקיי, פרימפונג חודף. יופי, הוורץ. ווירץ, תמסור, מה אתה מגביע? באמת, וירץ. הפעם הבאה אני מעיף אותך, וירץ. אוי לא, הוא דנב, יופי, נבדל, אבל לא נראה שזה נבדל. וירץ, רוץ, וירץ, רוץ. איך אתה מגביע? אני אעיף אותך. אבוסר, אונדוב. יופי הגנה. אוקיי. והכדור לא מגיע לגרסיה. מסי, הוורץ. לא. דימור כביש. לא, אונדב, לא יכול לפס. יש! טוב, שוער. טוב. השוער זאת לא הבעיה שלנו. אוי לא, אבל זה ממשיך. אונדב. אוקיי, הוא בעט גרוע. דמוביץ', לא, אונדב. יופי, איך זה נבדל? אוקיי, אני לא התלונן, נבדל. אוקיי, והוורץ לא מגיע לכדור. והוורץ, תפקד 1-0. הוורץ. יופי, למסור לווירץ. וירץ, עשית יותר מדי טעויות. אחרי הקרן אתה יורד לספסל. וגרימלדו מגביע, אולי כאן יגול. לא. וירץ עכשיו, אתה יורד לספסל. כמה טעויות. וירץ, איך אתה מחטיא זה? לפחות זה הקרן. אם זה לא הקרן, זה נורא והיום. אתה לא יכול להחטיא. לשער ריק. אוקיי, אני הכנסתי את בונופי, ושמתי את הוורץ קשר התקפי במקום חלוץ. אוקיי, דמורביץ', לא, 1-0. לא, אוי. וירץ, יכלת לשים את זה. אוקיי, יש לנו כאן אולי מתפרצת. מה? פרימפונג, מה עשית? לא, כמסי? זה היה מסי. אוי, מסי. פרימפונג. יש את דריבל של פרימפונג, אוי, חטפו לו. סזנל, דמוביץ', אסור שהם יפקיעו. יש, טוב, הגנה. לא הספקתי לקרוא מי זה.
וזה המחצית. מחצית לא טובה. יופי, קצ'קה. בונופי, הרגע הכנסנו אותו, הוא חייב להפקיע, לא! ואיך השוער עצר ממש מוזר. אונדב. טוב, הגנה. לא, פאול? לא, מתפרצת, זה פרימפונג פצוע. טוב, שוער. אבל פרימפונג פצוע. לא, בונופי לא הגיע לכדור. אברץ, בונופי. גרימלדו. לא. מסי, איזה טריבל של מסי. ומסי, אני קרא מסי. ופרימפונג, הוא מפרגן לגרימלדו. איזה כימיה בקבוצה. פרימפונג עבר את השוער, הוא יכל להפקיע, אבל הוא פרגן לגרימלדו. איזה כימיה בקבוצה. אוקיי, מה שבטוח שאת פרימפונג לא צריך להעיף למרות טעויותיו. אולי זה אומר שלא היינו בעצם צריכים להוציא את וירץ? רודיגר, רגע, אונדב, שוער, טוב שוער. עד עכשיו השוער מציל לנו את התחת. בונופי, זה פאול. מה, איך זה לא פאול? אונדב, יאללה, אתה מוציא לו מהרגל, אוי ויבוא איתה, דמורביץ' פנימה. אוי ויבוא איתה. אוקיי, אולי זה יכול להוביל ליד שוב. אברץ, לא. ודמורביץ', לא. לא, אונדב. יופי. גרימלדו, מוס תיקו, ולא גרימלדו. אודנר. ופרימפונג, אם פרימפונג יאללה. ובונופי לא. לא דמוביץ', לא יופי. ודמוביץ' תציל לו יופי, בשנייה האחרונה. תשמרו על דמוביץ'. טוב שוער. יש לנו שוער מצוין. אוי לא, דמוביץ' לא. אוקיי, אין זמן, אנחנו חייבים להפקיע מהר. לא, אסור גם לספוג. אסור לספוג אונדב. אוי, יופי הגנה. מהר, מתקפה מתפרצת. כן, בונופי, תעשה כמו שעשית מול סיטי בפרק הקודם. ולא, בונופי. לא. זהו, התקפה האחרונה. שרקו. לא, בונופי. הפסדנו את הגביע הגרמני מול שטוטגרט. לא רוצה לראות אותם מניפים. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה משחק רש לצעירים באקדמיה. המשחק הראשון יהיה מול אוניון ברלין. נראה לי שזה אוניון ברלין. אוקיי, בואו נתחיל את טורניר הרש לצעירים. מתערב הגמר כדי לראות איך הם בטורנירים ואיך הם משחקים. 3, 2, 1 וכדור אמצע. סוארז, נראה לי, אני לא אקרא לה את השמות, נראה לי. לא, כאילו, אולי לפעמים. וכמעט הפקענו כבר גול בצ'יפ. קרן. לא מתפרצת עכשיו. לא מתפרצת הפוכה. לא. יופי, לעכב אותם, לעכב. וזה אמור להיות 7 דקות, אבל אני עשיתי 5 דקות, כדי שזה יותר קל לצילום ולעריכה. אוקיי, נודיב דבה. אוי לא, מתקפה הפוכה, הפוכה לא. עד עכשיו הרש של הצעירים ממש כיף.
אוקיי. לא, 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 לא. 1-0. לא, זה לא טוב. אסור לנו להיות מודחים בשלב הראשון. ותשחקו טוב צעירים. לא, לא, ככה. אוניון ברלין הרבה פחות טובה. לברקוזן. לופז. אז עכשיו לופז סבבה בשער. אבל הוא עדיין חטף גול. ופוקוס נראה לי יופי לופז. קרן. ויופי לופז. עכשיו התקפה ממש מהירה. ומהר, למסור. יופי, יופי. תיבט. או למסור. תיבט. לא. אתם יודעים שמקרן פעם אחת הצלחתי לסובב לתוך השער ולהפקיע. פעם אחת הצלחתי לפגוע במשקוף ואז ששחקן ייקח ריבון והפקיע. איזה גול מקרן. לא התרכזתי. וואו. גול יפה. כזה הוא החליק. נראה לי. יופי. וסוארז משאיר את זה. לא. ולא פוקוס, לא פוקוס. אל תהיה בפוקוס. קרו בפוקוס, קרו פוחדת. לופז. לא. לא, סוארז לא מגיע. לא רוצה לחטוף. 2-1 עכשיו. לא, יופי, שוער, טוב לופז. והוא מגביר, יופי. יופי, התקפה מהירה. לא, למה להקפיץ, תיבט. היינו מנצחים. לא, שוער, טוב, שוער. מה טוב שוער, זה נמצא שער. לופז. נו דיה. יאללה דריבל. לא. אוקיי, חוץ. הטרמינידי. נו די, לא. לא, יופי. לא, גרבוש, לוחתו. הגנה, יופי. אוקיי, עכשיו יש... אוקיי, זה לא עבד. בינתיים שפוקוס עושה להם מתפרצת, כאילו לא, זה לא קרוב למתפרצת, זה גם לא פוקוס. אני אספר לכם שאני קצת מצונן, אם אתם שומעים בזה גם הפעם. לא. נודיה. סוארז. לא. אוקיי, עוד קרן. אני מנסה להגביה. היינו מתפרצת. לא, ארטמניני. יופי ארטמניני. נודי, לא. נודי. יופי, נודי. לופז. דקה אחרונה. סוארז. לא, זה סוארז. הרטמנינין. וסוארז לוקח, והוא מוסר ללופז. וזה מספרת, אבל זה לא מספרת טובה. היא לא עזרה. אוי, לא, לופז תהיה טוב. ואוקיי, זה פשוט פגע בשחקן. וקרן, יופי, הם עשו. ולא, קורה, אני לא מאמין. איזה מזל יש לי. הנה מתפרצת. יש מצב אנחנו שמים להם במתפרצת. ולא, אנחנו גם לקורה. קורה פר קורה.
חוסר מזל פר חוסר מזל. 10 שניות אחרונות, רק לא לספוג. לא. לא. עכשיו אנחנו כנראה מודחים בטורניר, למרות שיש עוד קצת זמן. לא לספוג את השני. לא, כבר אין כל כך זמן. סוארז, מהר. רוץ, תיבט. ולא! זהו. שוב פעם הפסדנו 2-1, זה פרק של הפסדים, והכל נגמר ב-2-1. אוקיי, כולם מתאספים למשחק הראשון בבונדסליגה. מול מרגנבליך. אוקיי. ווירץ לא מצליח. וגרימלדו מכוון את הקרן. גרימלדו, אל תנסה להפקיע. אוי, לא, גרימלדו, תיבט כבר. לא, יצא גרוע. אוקיי, לא, רק לא לספוג עכשיו. הגנה, תשמור עליו. הוא קלסטר תרדיל. שמות גרמניים קשה. האק. בולוס דוכטוטוט. אוקיי. הורמטטה. אנדריך, תשמור טוב. אוקיי, התקפה נגדית. ומה צריך שהיא תהיה מתפרצת? גרימלדו. איזה מסירה לאברץ. ואברץ מסיר אחורה, זה טיפה הייתה מתפרצת. אבל הנה, פריפונג. לא, פריפונג הפעם לא מצליח. כן. יופי. אנדריך. מפקיע לשער ריק ומראה לווירץ. מה זה? ויגל. הורמטוטו. פלה. פריטה. ועל השחקן. מוקוללה. לא מצליח. והאק. לא מצליח. וירץ לא מגיע, אבל גרסיה כן מגיע. אוקיי, וירץ בסוף כן מגיע, ווירץ לא... וירץ כבר לא כל כך טוב. לא משחק טוב, בונופי. לא... אוקיי, פריפונג. מסירה שני זה וירץ הוא סבב. אבל זה נראה לי, לא יודע. אוקיי, קרן. ווירץ. קרן! דווקא קרן נובה של וירץ. ובונופי. ופריפונג. נגמר המשחק. מי ששם לב, 1-0, זאת לא תוצאה כזאת טובה. מה שאמרתי להגיד לפני רגע, זה מי ששם לב, שמתי את המשחק הקודם בטיים היילייטס, ואני גם שמתי במשחק הזה, ככה, כי אני עושה שכל המשחקים בליגה הגרמנית, לפחות בפרק הזה, יהיו בטיים היילייטס. הפעם אנחנו משחקים נגד רדבול לייפציג, שזה אחד מהעיבודי נקודות הכי גדולים של לברקוסן העונה. הם הפסידו 3-2. אוקיי, וקרן, ואנדריך, לא. ווירץ, לא, אין לו התפרצת, זה out of zone. ואוי לא, גפח דודו לוחטו, ודוף פנה, יופי לשמיים. אברץ, 1-0, מה צ'יפ אברץ? אוי לא, פנדל. פנדה, יפי, שוער. טוב, שוער. השוער שלנו, הקק כזה, האלפיני, אסור להחליף אותו. אברץ, לא. אנחנו לא מצליחים לעבור את ההגנה שלהם. אוקיי, בורדו בום בום.
ולא, לא, יופי. התקפה נגדית מתפרצת. והוורץ, לא, ישר רוץ. גרימלדו, טריבלים, הוורץ. מסי, אני קורא מסי. צ'קה, לא! יופי, לא. לא. פנדל! מי זה פלסוקיץ' ולמה הוא בועט? ולא! שנינו החלטנו פנדל. פלסוקיץ' שאני צריך להעיף אותו מהמועדון, אבל עכשיו לא ינוח. יופי. ועדת שמלון סמולה לא עכשיו מתפרצת. אוקיי. תיקו 0-0, שוב תוצאה לא טובה. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים לנו סקאוטים של צעירים. אנחנו נתחיל במדינה. אני לא אומר לכם, אני אמר לכם רק שתראו את זה בסוף. אנחנו מתחילים במדינה באסיה, שהיא באזור ווסט אסיה, והיא כמובן ישראל. הסיכוי היחידי שחשבתי משהו אחר זה גיאורגיה, ואולי אחד טורקיה. ושחקנים שאני רוצה, איזה עמדות, חלוץ, קשר נראה לי, וקשר התקפי, לא קשר התקפי, קיצוני ימין ובלם. איך אני רוצה שהחלוץ יהיה טוב? לא אכפת, אבל הקשר, אני רוצה שהוא יהיה פליימייקר. הכנף, אני רוצה שהוא יהיה גם פליימייקר שלי וגם שייכנס לבעוט מרחוק, וזהו. עכשיו אני רוצה גרמני, למדינה כמובן, גרמניה. 9 חודשים, בלם, מגן שמאל, קשר התקפי, וכנף שמאל. לבלם, לא אכפת, לבלם בעצם אני רוצה שהוא יהיה הגנה ברור, פנדר. אני רוצה שהקשר התקפי יהיה כמו כנף, שהוא כזה נכנס לפינה, והכנף יהיה כזה שנכנס לאמצע ובועט מרחוק. עכשיו אני אקח סקאוטר מולדובי ויעשה מדינה, והפעם אני אעשה מדינה באירופה שיש בשוערים טובים לאחרונה, בשנים האחרונות, איטליה. 9 חודשים, ואני אעשה רק שוער. אני אעשה שהוא טוב גם בזה, גם בזה, כי אני יכול. אוקיי, עכשיו רק צריך לחכות והוא יכין לי שחקנים. מה, נגמר חלון העברות? אוקיי, אנחנו לא יכולים להחתים יותר שחקנים. אבל עכשיו בואו נעבור למשחק שלנו נגד, לא בטוח מי אלה, נראה לי אופניים. נראה לי שמונס דבור משחק שם. אני לא בטוח. ומתחילים והגנה, יופי, שוער. וגרימלדו תגביע טוב. לא. פירץ, שלא תהיה מתפרצת. אוקיי. פורבל וקרבי. צ'קה. פס, לא יודע. מסר לא טוב. גרימלדו, לא. יאללה, גרימלדו. יאללה. 1-0, לא.
אוי לו, תברבו פיצ'יצ'יץ'. תברבו פיצ'יצ'יץ'. תברבו פיץ'. טוב, יופי, באת לאמצע. הוורץ, כן! 1-0 בדקה 80. הוורץ סוף סוף מפקיע. ונגמר המשחק. 1-0 קטן, לא משהו, אבל זה לפחות 3 נקודות. אוקיי, זה מה שנקרא משחקים אחרים. רגע, ליגת האלופות. מתחיל עכשיו ליגת האלופות. זה מה שבפרק הזה יהיה את ליגת האלופות. And the champions. אוקיי, המשחק הראשון שלנו נגד פיינורד. רגע, ראיתי שם שמסי ירד ל-87. אוי לא, כבר כל כך מהר. ואסור לסטגיס. לא גימנז. יופי. לא סטיגיס דיס. יופי. גרימלדו. פיקאסו. סטגיס. יופי שהם הגביעו. וחתם. מתפרצת, יאללה, וירט. יש, הוורט. האם הגעת 1-0? האם הגעת 1-0? כמעט. גרימלדו. יופי, תגביע. לא, קצ'קה. פרימפונג, יאללה. טמפפוסה. גרימלדו. לא. יופי, גרסיה. אוקיי, יאללה, וירץ. אוי לא, רק לא, פיקאסו. אוי לא, פיקאסו. וקצפרום. וטוב שוער. הדיג מוסנה. לא. הוא לא עובר לי את ההגנה. קטן ויאללה פרימפונג. עכשיו חוץ. אוקיי, עושים אחורה. הם עשו טעות הנוראית. יאללה, וירץ. בועט. כן! 1-0 של וירץ. איזה מסירה של הוורץ. ואיזה ריצה וסיומת של וירץ. 1-0. אנחנו מובילים 1-0. בליגת האלופות עם לברקוזן. נגד פיינורד. סטגיס. והחוצה. הוורץ. לא, זה אפילו יותר גרוע. גימנז, יופי הגנה. וגרסיה וגרימלדו. יאללה, מתפרצת. והכדור אצל וירץ. מפקע שוב פעם. ואיזה פס לפרימפונג. ופרימפונג עם עוד פס להוורץ. איזה מהלך קבוצתי מדהים. איזה פסים, איזה שליחות. גם לווירץ מגיע חלק במהלך הזה בנתונים. וואו. הוורץ, מסי. לא. וגואן גמבון. קצ'קה. יופי, קצ'קה. אוקיי, למה החזרת למסי הוורץ? יופי, הוורץ. רוץ. הוא מסר לקצ'קה. ווירץ, כן! איזה טעות של השוער שלהם. כבר 3-0, ואנחנו עוד לא במחצית.
עומד לי כאן משהו גדול, לא גדול כמו 9-2 של ויירן, אבל משהו גדול. תוצאה ממש טובה למחזור הראשון, ואנחנו כנראה נהיה בראשית הטבלה. אוי לא, ופיקאסו פאול, אוקיי. פנדל? לא, רק לא פנדל. לא, פנדל! איך פנדל? זה היה מחוץ לרחבה, זה לא כל כך פאול בתוך הרחבה. ולא, ניחשתי נכון, למה זה לא נותן לי לחזני גבוה? מחצית, 3-1. אולי לא יהיה משהו כזה גדול. רציתי שזה יהיה 0 לפיינורד. קרן. ולא, רגע, ומה הוא עשה? גרימלדו, אוקיי, גרימלדו, וירץ, לא. והוורץ, יפרגן, כן, ושוב פעם, הפעם גרימלדו עם גול בדיוק כמו של וירץ. נראה לי שזה גרימלדו, זהו וירץ או גרימלדו. מי זה? זה גרימלדו. וקצ'וקו, או לא. המגנים שלי מפקיעים הרבה. פרימפונג. בדיוק דיברתי על המגנים. ופרימפונג, הוא עשר לגרימלדו. איזה שתי מגנים. לא. כמעט החמישי. בואי. והתקפה של פיינורד, יופי. הוורץ. לא. אבל היה הוורץ הגיע, כן. לא. וגימנז. לא. יש. איזו החמצה של פיינורד. לא. יופי. לא, תקליץ', לא. זה, לא, אני עושה ככה, זה לא פנדל. יופי, טוב שוער. הגבהה. יופי. לא. יופי. מסי, לא מצליח לעשות הנקרה מסי, אז הוא מוסר לגרימלדו. וגרימלדו, אני אומר לכם, יש לי מגנים מטורפים, אני לא צריך מגנים חדשים. כולו מגנים מעולה להתקפה הרבה פעמים. ולבלם, עדיף לקרוא לא מגן, כי הוא רק בהגנה. למרות שגם בלם, זה מוזר. קוצ'וקו. ליז צ'קה חוטף. יאללה, מתפרצת. יופי, הוורץ. על גבול הנבדל. אבל זה לא נבדל. הוורץ. על 50 בדקות הסיום. 5-1. והמשחק הזה כנראה, לא בטוח, ייגמר 5-1. אוי, לא רוצה לספוג. מה הם עושים? מה קוצ'וקו עושה? והרצ'קי מעיף, ואם אני אצליח מתפרצת, כן, חייבת את שריקת הסיום. לא, עכשיו יש את שריקת הסיום. ואנחנו מנצחים מחזור ראשון בליגת האלופות 5-1. אוקיי, אני הייתי איתם, תהיה מר גיימינג, ויאללה, ביי.